בן גוריון, האם אתה פה? בן גוריון? בנג'י? וי, זה אומר שהוא קיבל. לא, זה רק אומר שזה נשלח, זה וי אחד. או, שני ויים כחולים. עכשיו הוא קרא את זה. א', נ', י', ב', א', אני בא? מה זאת אומרת אני בא? לאן הוא בא? אלק, אני בא. כן, בחור צעיר, איך אני יכול לעזור לך? זה בן גוריון, הוא נכנס לתוך קריסטו. אם הוא בתוך קריסטו, שיחזיר לי את הכדור פלאפל, הוא שלי. בן גוריון, אנחנו צריכים את העזרה שלך. כן. אנחנו רוצים לבקש ממך לעשות כמה שינויים, להכליל את מגילת העצמאות. בחור צעיר, תן לי לענות בשפתך שאתה תבין. אין מצב גבר.